טוב, שלום לכולם. שלום, שלום בשקט. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נציג בעצם את PC Tech. אני משה, אני ה-CEO של החברה, אני עובד במייקרוסופט, מנהל תוכנית במייקרוסופט. ברגע שהציעו לי לנהל את PC Tech, חברה מובילה בתחום שיווק PCs, ואמרו לי מי הצוות שלי, עזבתי הכל, מוותר אפילו לסטוק אופשנס, ישר הלכתי לחברה, ואני מאוד מאושר מהתפקיד שלי. ועכשיו אני רוצה להציג לכם את הצוות. גיא. שמי גיא דניאלי, אני הייתי ראש צוות תוכנה באלביט מערכות, קיבלתי הצעה מפתן חברת PC Tech, למעשה לעזוב את הצד הטכני שאני מתעסק בו בתוכנה ולעבור לביזנס דבלופמנט. אני אחראי על קשרים עם כל החברות שזה אתם, כמובן עם הלקוחות קצה שלנו, ואתם תמיד מוזמנים לפנות אליי לשיתופי פעולה. אני אופיר בן נון, אני עדיין צריך להכיל משפחה, אז אני עובד ביום באלביט מערכות כמהנדס מחשבים, בלילה אני CMO ו-CRO ו... שני תפקידים ביחד, אני לא מרוויח כפול, אל תדאגו, כך שאני חוסך, יש פה common economy, אז אני חוסך לחברה. שמי אלי, אני סמנכ"ל כספים. אלי צנוע מאוד, אבל גם אלי יש תואר שני בהנדסת אלקטרוניקה, ואלי מנתח את המודלים הפיננסיים שלנו. הוא עושה עבודה מצוינת עד עכשיו, ואני רוצה לציין שיש לנו גם את מישה שכולכם מכירים. אז מישה הוא אבא טרי והוא בחופשת לידה, הוא קיבל מהחברה, הוא לא פה, אני אעביר לו, הוא קיבל מהחברה תנאים מצוינים ללידה, אנחנו נותנים לו בדיוק שבוע חופש, הוא חוזר לעבודה. טוב, החזון של החברה הוא בעצם להוביל את השווקים בפוקוס על ארצות הברית וגם באירופה בפרימיום PCs. אוקיי? החברה ממקדת את עצמה כ-quality leader, אנחנו משקיעים ב-R&D, אנחנו נדבר על זה בהמשך, ואנחנו מפוקסים אך ורק בשווקים של ארצות הברית ואירופה.